נסגור אותו ונמשיך בשיעור של המאמרים של צמח צדק, ספר אור התורה, עניינים. אז הוא דיבר שהספירות הם לא אחד עם הקדוש ברוך הוא, ואז ואיך יש שינויים, למה? כי בספירות יש שינויים. מה נגיד שיש שינויים אצל הקדוש ברוך הוא? אלא מה? הקדוש ברוך הוא מתגלה על ידי הספירות. מידת החסד נותן שכר, מידת הדין נותן את הגבורה. זה לא שהמידות עצמם נותנים את החסד והגבורה, את הדין, את העונש והשכר. הקדוש ברוך הוא נותן את זה, אלא הוא נותן את זה דרך המידות. וזה לא עושה אצלו שינויים. ולפי השיטה שהספירות הן כן הערה מהבורא, הן הערה ממנו, הם, כמו שאומר קודם, התנוצצות. אז הם חלק ממנו, או כמו שאומר, מהרשימו שאחרי הצמצום, אז הם חלק ממנו, אבל זה רק הערה. אז המידות הם רק, הם חלק מהבורא, אבל הם רק הערה ממנו, אז לכן לא, לא עושה אצלו שינויים. אז על כל פנים, הספירות לא עושים שינויים אצל הבורא. וכן נראה ממה שכתב הרמ"ר בסוף דבריו, לדעת חכמי הקבלה. זה הרקנת ימנו, שהוא אומר מחכמי הקבלה, שמעד הסביר עלי. שהם חושבים שהספירות עצמן הם אצילות ולא נברא חולה. אז הוא אומר, הספירות, העשר ספירות, הם בעצם שייכים לעולם האצילות, לא נבראים בפני עצמם. כמו שאמרנו, זאת אומרת, הם מאוחדים עם הבורא, אבל מה? זה רק יערה. אף פי שיש דברים שראוי לאומרם במידות ולא בבורא יתברך, אף פי שכוח המאציל הוא בנאצל, כן? בוודאי שיש דברים שאפשר להגיד על המידות, שאי אפשר להגיד על הקדוש ברוך הוא. במידות יש שינויים, אצל הקדוש ברוך הוא אין שינויים. לא שייך להגיד אצל הקדוש ברוך הוא שינויים. במידות כן שייך להגיד שינויים. לא, ואף על פי שכוח המאציל הוא בנאצל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נמצא באצילות. הוא נמצא באצילות, זאת אומרת, אם יש משהו שאני מאציל אותו, אז הוא חלק ממני. אם אני בורא משהו, אז הוא דבר נפרד ממני. אם אני מאציל משהו, אני כאילו בכל ממשיך את עצמי. אז אם הקדוש ברוך הוא בתור הוא מאציל, הוא נמצא בנאצלים, הוא נמצא בעולם האצילות מאוחד איתם, כמו שכתוב, אי הוא וחיו אחד, אי הוא וגרמו אחד, הוא מאוחד עם האורות, הוא מאוחד עם הכלים, הוא מאוחד עם עולם האצילות, אז הוא מאוחד עם הספירות של עולם האצילות, אז איך אפשר להגיד שיש דברים בספירות שאין אותם בקדוש ברוך הוא? כן? אם הוא מאוחד איתם, אז הוא מאוחד איתם, אם לא, אז אי אפשר להשוות ביניהם. אז מה קורה פה? אבל פי כן, הספירה הראשונה, אין לה גבול. עד כאן לשונו. אז זה מה שהוא אומר. הסיבה הראשונה, המקור של כל הדברים, הוא בלי הגבלות. אחר כך הוא נאצל, הוא הציל מידות עם מוגבלות. ורצה לומר, הוא מסביר, שאף שהספירות הן עצמן אצילות, אבל פי כן אינן ארוך להבורא יתברך. ראינו שהם רק יערה באלמה כנזכר לב. כן, אפילו שהם הספירות שייכים לעולם האצילות, הם כביכול חלק מהבורא, אבל אי אפשר להשוות אותם לבורא. אז מה קורה פה? זה חלק מהבורא או לא חלק מהבורא? זאת אומרת, זה רק יערה. וכמו שאמרנו קודם, שבגלל שהספירות הן רק יערה, אז זה לא עושה שינויים אצל הבורא, ומה שהוא מוסיף כאן, שהם גם לא, אי אפשר להשוות בין הספירות לבורא. אך, עוד יש לומר, כוונתם, ממה שכתוב, שהסיבה הראשונה אין לה גבול. כן, מה הכוונה במשפט הזה, שהסיבה הראשונה אין לה גבול? מה הוא מרמז פה? אצל הקדוש ברוך הוא אין גבולות, ובספירות כן יש גבולות. אז הוא אומר ככה, מובן דהספירות הן מבחינת גבול, דווקא הקדוש ברוך הוא אין לו הגבלות, אבל הספירות הן כן מוגבלות. יש להן הגבלות, ואי אפשר להשוות את הספירות לקדוש ברוך הוא, ואף על פי שהם אצילות וכוח המאציל. מצד שני, הקדוש ברוך הוא בעצמו נמצא בספירות, כי הם נאצלים. הם לא רק נבראים, הם נאצלים. אז הקדוש ברוך הוא נמצא אצלם, אז למה אי אפשר להשוות ביניהם? כן, ואף על פי שהם אצילות וכוח המאציל הוא בנאצל. על כן צריך לומר, כמו שכתב בעבודת הקודש, פרק ח', שהרי העשר ספירות עם היותו בלתי בעל גבול, יש בו גם כן הכוח להעיר בבחינת גבול. מה שיהיה מבחינת גבול, זהו עניין הספירות. אומר, נכון, הקדוש ברוך הוא נמצא בנאצלים. אבל איך זה שאי אפשר להשוות ביניהם? אני אגיד לך, בגלל שהקדוש ברוך הוא לא מוגבל, נכון?
אז לכן, זה התשובה לזה. זה לא רק שהקדוש ברוך הוא לא מוגבל, אז אי אפשר להשוות את הקדוש ברוך הוא לספירות. הפוך, בגלל שהקדוש ברוך הוא לא מוגבל, אז כן אפשר להשוות אותו לספירות. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא מוגבל, פירושו של דבר שהוא כולל בתוכו גם את הבלתי בעל גבול וגם את הגבול, אם הוא לא מוגבל. אז מצד הגבול שבו, מזה הגיע הספירות, וזה אחד עם הבורא. מה שמאיר בבחינת גבול, זהו עניין הספירות. כשהקדוש ברוך הוא מאיר את הצד של הגבול שבו, אז יש את הספירות. אם כן, יש כוח המעציל בנאצל, שהם 10 ספירות. אבל זהו כוח המעציל, מה שמאיר בבחינת גבול. כן? אז באמת הקדוש ברוך הוא נמצא בספירות. אבל מה הכוונה, איך הוא נמצא בספירות, איך הוא מאוחד איתם? הרי, כמו שאמרנו, הם משתנים, ואצל הקדוש ברוך הוא אין שינויים. הם מוגבלים, הקדוש ברוך הוא לא מוגבל. אז כמו שהבנו קודם מהרקנתי, אז בגלל שהם רק יערה, אז לכן מצד אחד הם אחד עם הבורא, מצד שני הם רק יערה, אז לכן הם משתנים והבורא לא משתנה. אבל עכשיו הוא הוסיף עוד נקודה, עוד יש לומר, הוא אמר, שמה שהוא אמר שהקדוש ברוך הוא לא מוגבל, זה כולל בתוכו עוד עניין, שמה? שאם הוא לא מוגבל, אז הוא כולל בתוכו גם את הגבול. ולכן, מה שיש ספירות, והם מוגבלים, והם משתנים, זה מצד הגבול. כן? אבל אצל הקדוש ברוך הוא, כן? אז... ומצד אחד והספירות מאוחדים עם הבורא, אז הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא לא רק כוח הגבול, הוא גם כוח הבלתי בעל גבול. רק מה שהוא מאיר באופן של גבול זה הספירות. אם כן, יש כוח המעציל בנאצל שהם 10 ספירות, אבל זהו כוח המעציל, מה שמאיר בבחינת גבול על דרך משל. על דרך משל, רי של המדבב, אלפים רבבות, פרסאות, שיעור קומה אחת, שיעור קומה חולי, ואף על פי כן זהו אצילות ולא בריאה. כן? אז אומר כתוב, יש 236 אלפים רבבות פרסאות. זה שיעור של גובה אחד של מה? של מלאך או של רקיע, אני לא יודע, לא זוכר מה כתוב שם. אבל בכל אופן, זהו אצילות ולא בריאה. אז מצד אחד, יש בעולם האצילות גם כן הגבלות. כן? אבל זה עולם האצילות, זה לא עולם הבריאה. אז מה קורה פה? זה מה שהוא אמר. בהתחלה הוא אמר, זה רק יערה. עכשיו הוא אומר, לא צריך להגיע לעניין הזה של יערה. פשוט שאצל הקדוש ברוך הוא בעצמו יש גם את העניין של הגבול. ולכן אתי שפיר, שהעונש זהו גם כן מהמעציל ברוך הוא. והיינו על ידי שמצטמצם לעיר בבחינת גבול. וזהו הנקרא זר אנפין. אז יש מקום למידת הדין. כן, אז מה שאמרנו קודם שהשם הוא עושה עונש. אז אמרנו, טוב, הוא מאיר דרך העניין של הדין. זה לא זה הקדוש ברוך הוא, זה לא שהוא עושה את העונש. הקדוש ברוך הוא, הוא עושה את העונש, אבל הוא עושה, הוא מאיר את עצמו דרך מידת הדין, אז יוצא עונש. אבל פה, ואחרי זה הוא אמר, אפשר להגיד באופן אחר, שזה רק יערה. הספירות הן רק יערה. פה הוסיף עוד נקודה, שהספירות הן ממש אחד עם הבורא. אלא מה? הן האחד איתו בצד הגבול שבו. כשהוא מתגלה בצד הגבול שבו, אז הוא מתגלה בעניין של המידות, ואז יש גם כן עניין של מידת הדין. אבל מצד הערתו בבחינת בלי גבול, שהוא מאיר את צד הלא מוגבל שלו, וזהו הנקרא עתיק יומין, ועריך אנפין, שזה הכתר, כן? שהוא נעתק מן העולם, ועריך אנפין זה פנים גדולות. לצמאלה, בעיה עתיקה. אז בעניין של עתיק, שם אין עניין של שמאל. כן, בכתר אין שמאל, מה הכוונה? כי אם ורב חסד בלי גבול. שם החסד הוא לא מוגבל. אפשר לומר, נעצור כאן בינתיים, שיהיה שבת שלום, בריאות והצלחה. השבת הזאת זה יום הולדת של הבעל שם טוב הקדוש ושל אדמור הזקן, חי אלול, הבעל שם טוב מייסד החסידות, ואדמור הזקן דור שלישי של החסידים, שהוא התחיל את חסידות חב"ד, כתב את ספר התניא, שזה גילוי של פנימיות התורה באופן של שכל, ואחר כך עוד בהמשך של חסידות חב"ד. השם יעזור שנתחזק בדרכים של הבעל שם טוב ושל אדמור הזקן בעניין של חסידות בכלל וחסידות חב"ד בפרט,
ללמוד וללמד, ללכת בדרכי החסידים, לעשות הפצת המעיינות, לעסק אחד עם השני באהבת ישראל. בזכות זה נזכה למה שהבטיחו לבעל שם טוב, ומתי כעת אמר, מתי יבוא המשיח, לכשיפוץ מעיינותיך החוצה, שיתגלו פנימיות התורה בחוץ. בקרוב ממש, בגאולה שלמה, בבניין בית המקדש השלישי, תחיית המתים, שבת שלום ומבורך. איי דיי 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 איי דיי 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 איי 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 דיי דיי איי דיי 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 איי דיי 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 אנא ני דא ני דא ני דא דיי איי אנא ני דא נא נא ני דא נא דיי דא דיי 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 איי דיי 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 איי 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 ana ni na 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 ni da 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 i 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 da